ראש חודש אייר. הראש התיבה של שם י' כו' כמובן על פי האריזה בברכה, ברוך אתה השם, וקדש ישראל וראשי חדושים, הי' כו' הסדר הוא זה, ישהלל המסהלל השכל וידוע. מהפסוק, כה אמר השם, אל ישהלל חכם בחכמוסוי, ואל ישהלל עושר בעושרי, ואל ישהלל הגיבור בגבורוסוי, כי אם בזויס ישהלל המסהלל השכל וידוע עשי. גם אומרים ראשי תיבות אייר אני השם רפאך. פשט הוא שבאייר יש רפואת הנפש, כי באייר יש פסח שני, שזה בעצם החג של מי שמתחרט, מי שהיה תומר לנפש, נפשו, את הטמאה, והוא חוזר בעצמו. באייר יש לנו גם את ההתחלה של ההשפעה, לחם אביר עמו חליש הקדוש ברוך הוא, וינתר לאמון, פשוט נתן לנו אוכל שמימי, שזה יכול גם כן להביא שפע, ברוכה והצלחה, וכמובן, ל"ג בעומר, ויורצה שלכם מאיר בעל הנס, יורצה שלכם שם בר יחי, שכל זה מורה שהחודש הזה הוא מלא באנשים שהאמינו בכל פינה שאין שום דבר טבעי בעולם. הכל זה נס. לא סמכו על נס, האמינו שטבע ונס זה אותו דבר, וממילא, כמו אצל רב חנינא בן דויסא משועמא, לשמן שידלק, יאמר לו חומץ שידלק, כי זה טבעי שחומץ ידלק, ככה הוא האמין. וזה העבודה של חודש אייר, להגיע לאמונה שם. ממילא בסוף אייר לא נגיע שהמולק שוב יפגוש אותנו, כי רופו ידינו מן התורה, ואז נזכה לשמוע שניס, אני השם אלוהיכם, שתהיה לכולנו הזיסה, לכתיקה, גשמקה, דהוי בנה, תוירה דיקה, תשובה דיקה, חודש אייר, בשמחה וטוב לבב, עד לב השמיים. חודש טוב.